על פסגות האלפים שלג נמס לטיפות ראשונות של מים טהורים. הטיפות מחלחלות בין שכבות הסלע, סופגות מינרלים חיוניים. מהאדמה הן פורצות אל הנחלים, זורמות, מתעוררות ומתמלאות חמצן, ולבסוף צוללות אל עומק האדמה למסע בין אלפי שנים במי התהום. לאחר שהמים נולדים, הם מתחילים לחדור אל תוך האדמה. לאט לאט הם מחלחלים בין גרגירי החול והסלע ונאספים במעמקי האקוויפר. בדרכם הם סופגים סידן, מגנזיום ומינרלים נוספים, מטען חיוני לחיים. כך הופכים המים הפשוטים לנוזל עשיר, רווי באנרגיה ובחיות. מן האדמה פורצים המים החוצה לפני השטח. הם זורמים במעיינות ובנחלים צלולים, מתערבלים ומתאווררים. זרמי החמצן נמהלים בהם, והמים מתמלאים בבועות זעירות של חיים. כאן מתחיל להתעורר הדופק החי של הטבע. אט אט שוקעים המים לעומק האדמה. הם נאגרים באקוויפרים קדומים, מאגרי מים עצומים, הנפרסים מתחת לפני הקרקע. בשכבות החול והסלע הם נעים באיטיות, צלולים, מאוזנים ומלאי מינרל. מסע בין מאות ואף אלפי שנים שבו נשמרת טהרתם של המים. במפעלי ההתפלה הופכים מי הים למי שתייה. מים מלוחים נדחסים דרך ממברנות בלחץ גבוה, תהליך שמסיר את המינרלים החיוניים ומשאיר מים ריקים. לפני הזרמתם לרשת, נזרק בהם כלור לחיטוי, והם יוצאים שטוחים חסרי חיות, אך נקיים ממלחים וחיידקים. מהמפעל מוזרמים המים בצינורות ענק אל הערים והבתים. בדרכם הם עוברים בצנרת מתכת ישנה, מצופה חלודה וביופיל חיידקי. כך הופכים המים שכבר הוקמו ממינרלים לנטולי חיוניות, ולעיתים אף סופגים טעמים וריחות לא רצויים. בסוף המסע הארוך מגיעים המים אל ברז המטבח שלנו. הם אמנם צלולים למראה, אך חסרי טעם, אנרגיה וחיוניות. כוס מים שטוחים, רחוקים כל כך ממי החיים שהגוף באמת זקוק להם. אבל כאן נכנסת לפעולה מהפכת ריביורה. המערכת פותחת במסע חדש. מים עוברים שכבות צינון, מתנקים ומתמלאים מינרלים. בתא אלקטרוליזה הם ניתנים באנרגיה, מתעוררים מחדש, ובסוף הם נמזגים מהברז שלנו. אלו כבר אינם מים רגילים, אלו מים חיים.